בוקר טוב, יום חמישי. מה עוסקת בשאלה די משעשעת? אדם אמר לחברו, אני הולך למכור לך את הנכסים של ברסיסים. עכשיו, חייבים להיות לומר שהוא כמובן אמר לו את כל הנכסים של ברסיסים. כי הרי אם הוא היה אומר לו נכסים של ברסיסים, טוב, מיעוט רבים שניים, אז לכאורה יכול היה להסתפק בשניים מתוך כל הנכסים שמכר לו. וכנראה הוא אמר לו, אני מוכר לך את כל הנכסים. כך מסביר רבנו יונה. אמר לו את כל הנכסים. אוקיי. עכשיו, הוא אמר לו במפורש, כך אומר הרשב"ם, שכל הקרקעות שקנה מאותו אדם, ששמו ברסיסין, הן מכורות לו. אז מה הדיון? הדיון הוא, האם הקרקע הזאת שקוראים לה ברסיסין, היא נקנתה מברסיסין, או שמה, כך השם שלה מעולם, ומעולם לא קנו אותה מברסיסין. כך רשב"ם מבין את הדיון. רבנו יונה חולק ואומר, שהוא לא אמר לו רק את הנכסים שהוא קנה מברסיסין. הוא אמר לו, אני מוכר לך את כל הנכסים של ברסיסין. והשאלה היא, האם כשהוא אומר לו נכסים של ברסיסין, הוא מתכוון לנכסים, רק לנכסים שהוא קנה מברסיסין, או גם לנכסים שהשם שלהם הוא ברסיסין. כמובן שהנפקמינה, אם מה יהיה אם אין ויכוח על העובדות? כולם יודעים שהשדה הזאת נקנתה, לא נקנתה על ידי ברסיסין, אבל השאלה עדיין אם היא בתוך העסקה או לא, לפי רשב"ם היא ודאי לא, אין כאן דיון. ולפי רבנו יונה, זה כל הדיון שיש כאן. זה נפקא מינה, אבל למה יעשה? כן. עכשיו, הנקודה המעניינת כאן היא, שלכאורה, מה אנחנו יכולים להסיק מהדבר הזה? האם באמת, כשאדם, ברור שאדם שמוכר משהו, אנחנו יכולים להבין, שמצופה שהוא יאמר, הוא יפרט את הדברים. על מי מוטל בעצם, אבל זו אולי השאלה היותר מעניינת כאן, יש כאן שאלה אם הלכות המוצאים מחבר עליו הראייה, אבל יש כאן שאלה אולי יותר מדויקת. מתי החיוב על המוכר לבאר דבריו, או מתי על הקונה. הרשב"א אומר יסוד. בכל מקום שבו אומרים המוציא מחברו עליו הראיה, זה היסוד הכי גדול שלנו. אז אם כן, כשאדם מוציא שטר, באופן טבעי, ידוע לתחתונה, כי יש מישהו שהוא מוחזק, ואתה עם השטר רוצה להוכיח משהו. עכשיו, אתה עם השטר לא יכול להוכיח, כי אתה, כי את בעל השטר לתחתונה, אתה הרי רוצה לקחת משהו. אז ממילא, לכאורה מזה יצא, שברמה העקרונית ודאי שהמוכר לא צריך לפרט. מי שצריך לפרט, זה אינטרס של הקונה. אומר הרשב"א, זה נכון, אבל במקום שבו הלשון שכתובה בשטר, השומע הסביר, השומע הנורמלי, מבין שהפירוש של המשפט הוא כזה, אז אנחנו אומרים שוודאי ידו של בעל השטר על העליונה. כלומר, לעולם בשטר, השטר צריך להיות מנוסח באופן כזה, שהשומע יבין מה הוא אומר. ואם השומע הממוצע מבין משהו מסוים, אז מי שרוצה להגיד שהפירוש הוא אחר, צריך לכתוב את זה אחרת. וכך לכאורה מוכח מהגמרה שלנו. כי הרי מה כתוב אצלנו בגמרה? שמכיוון המוכר יודע שהשומעים יפרשו את הלשון נכסי דה ברסיסין, שהכוונה היא לכל הנכסים שכך קוראים להם, אז אם היה רוצה להגיד שהכוונה היא דווקא לנכס מסוים, דווקא לנכסים שהוא קנה ולא לנכסים שזה השם שלהם, אז הוא היה צריך לפרש את זה. אומרים האחרונים, זה נכון, אם אתה יכול להניח בצורה פשוטה, שאכן המוכר מתחשב בדעת העולם. אבל, כי אחרת, כי היה מותר עליו להגיד אחרת. אבל, במקום שהוא אפשר לפרש ככה, אפשר לפרש ככה. ואין לך ידיעה שהמוכר באמת התכוון לדבר הזה, אז אין החינם, יכול להיות שאנחנו נאמר שחובת הקונה היא לפרש ולא חובת המוכר.
אז אני שואל, למה לא נאמר קרקע בחזקת בעליה עומדת? אומר החזון איש, תדע לך, בסופו של דבר, נכון שקרקע בחזקת בעליה עומדת, אבל יש מציאות שאותה אנחנו רואים לפנינו. ומי שרוצה לשנות מהמציאות הפשוטה, שאותה אנחנו רוצים, שאותה אנחנו רואים, בעצם הוא עליו חובת הראיה. נכון שפעמים, ואנחנו נאמר, קרקע בחזקת בעליה עומדת. אבל זה כאשר אני לא רואה שיש כאן משהו מהותי שהוא רוצה לשנות. כשיש משהו מהותי שהוא רוצה לשנות מהמציאות שלה, אנחנו ניכרת לעינינו, אז לא נאמר את הדבר הזה. בוקר טוב ושלום שלום.